פרק ל', ותרא רחל כי לא ילדה ליעקב, ותקנא רחל באחותה, ותאמר אל יעקב, הבה לי בנים, ואם אין, מתה אנוכי. וייחר אף יעקב ברחל ויאמר, התחת אלוהים אנוכי, אשר מנע ממך פרי בטן, ותאמר, הנה אמתי בלהה, בוא אליה, ותלד על ברכי, ואיבנה גם אנוכי ממנה. ותיתן לו את בלהה שפחתה לאישה, ויבוא אליה יעקב, ותהר בלהה, ותלד ליעקב בן, ותאמר רחל, דנני אלוהים, וגם שמע בקולי, וייתן לי בן, על כן קראה שמו דן, ותהר עוד ותלד בלהה שפחת רחל בן שני ליעקב. ותאמר רחל, נפתולי אלוהים נפתלתי עם אחותי, גם יכולתי, ותקרא שמו נפתלי. ותרא לאה כי עמדה מלדת, ותיקח את זלפה שפחתה, ותיתן אותה ליעקב לאישה. ותלד זלפה שפחת לאה ליעקב בן, ותאמר לאה, בא גד, ותקרא את שמו גד. ותלד זלפה שפחת לאה בן שני ליעקב, ותאמר לאה, באושרי כי אישרוני בנות, ותקרא את שמו אשר. וילך ראובן בימי קציר חיטים, וימצא דודאים בשדה, ויבא אותם אל לאה אמו, ותאמר רחל אל לאה, תני נא לי מדודאי בנך, ותאמר לה, המעט קחתך את אישי, ולקחת גם את דודאי בני, ותאמר רחל, לכן ישכב עמך הלילה תחת דודאי בנך. ויבוא יעקב מן השדה בערב, ותצא לאה לקראתו, ותאמר, אלי תבוא, כי סחור סחרתיך בדודאי בני, וישכב עמך בלילה ההוא. וישמע אלוהים אל לאה, ותהר ותלד ליעקב בן חמישי, ותאמר לאה, נתן אלוהים שכרי, אשר נתתי שפחתי לאישי, ותקרא שמו יששכר. ותהר עוד לאה ותלד בן שישי ליעקב, ותאמר לאה, זוודני אלוהים אותי זה וטוב, הפעם יזבלני אישי, כי ילדתי לו שישה בנים, ותקרא את שמו זבולון. ואחר ילדה בת, ותקרא את שמה דינה. ויזכור אלוהים את רחל, וישמע אליה אלוהים, ויפתח את רחמה, ותהר ותלד בן, ותאמר, אסף אלוהים את חרפתי, ותקרא את שמו יוסף, לאמור, יוסף אדוני לי בן אחר. ויהי כאשר ילדה רחל את יוסף, ויאמר יעקב אל לבן, שלחני ואלך אל מקומי ולארצי, תנה את נשי ואת ילדי אשר עבדתי אותך בהן, ואליך כי אתה ידעת את עבודתי אשר עבדתיך. ויאמר אליו לבן, אם נא מצאתי חן בעיניך, ניחשתי, ויברכני אדוני בגללך. ויאמר, נקבה שכרך עלי ואתנה. ויאמר אליו, אתה ידעת את אשר עבדתיך, ואת אשר היה מקנך איתי, כי מעט אשר היה לך לפני, ויפרוץ לרוב, ויברך אדוני אותך לרגלי, ואתה מתי אעשה גם אנוכי לביתי? ויאמר, מה אתן לך? ויאמר יעקב, לא תיתן לי מאומה, אם תעשה לי הדבר הזה, אשובה ארעה צונך אשמור. אעבור בכל צונך היום,
הסר משם כל שא נקוד ותלו, וכל שא חום בכסבים ותלו ונקוד בעזים, והיה שכרי. וענתה בי צדקתי ביום מחר, כי תבוא על שכרי לפניך, כל אשר איננו נקוד ותלו בעזים וחום בכסבים, גנוב הוא איתי. ויאמר לבן, הן, לו יהי כדבריך. ויסר ביום ההוא את התיישים העקודים והתלויים, ואת כל העזים הנקודות והתלואות, כל אשר לבן בו וכל חום בכסבים, וייתן ביד בניו. וישם דרך שלושת ימים בינו ובין יעקב, ויעקב רועה את צאן לבן הנותרות. וייקח לו יעקב מקל לבני לח ולוז וערמון, ויפצל בהן פצלות לבנות מחשוף הלבן אשר על המקלות, וייצג את המקלות אשר פיצל ברהטים בשיקתות המים אשר תבונה הצאן לשתות לנוכח הצאן, ויחמנה בבואן לשתות. ויחמו הצאן אל המקלות, ותלדנה הצאן עקודים נקודים ותלויים, והכסבים הפריד יעקב. וייתן פני הצאן אל עקוד וכל חום בצאן לבן. וישת לו עדרים לבדו, ולא שתם על צאן לבן. והיה בכל יחם הצאן המקושרות, ושם יעקב את המקלות לעיני הצאן ברהטים, ליחמנה במקלות. ובהעטיף הצאן לא ישים, והיה העטופים ללבן והקישורים ליעקב. ויפרוץ האיש מאוד מאוד, ויהי לו צאן רבות ושפחות ועבדים וגמלים וחמורים.